שלום. קוראים לי נסרין יוסף, בת העדה הדרוזית. נשואה לאייד, משרת קבע בצה"ל, ואימא לשירון, בת 14, שנמצאת כאן היום איתי. סיוון בת 12, עמרי בן 10, ועמית ישראל בן 3. אנחנו קוראים במושב יתד, פחות משלוש מייל מרצועת עזה. בבוקר שבת, 7 באוקטובר, התעוררנו להזעקות על ירי רקטות בלתי פוסק. ב6:30 בבוקר נשמעה אזעקת צבע אדום, צבע אדום, הראשונה. הערתי את בעלי, אייד, ששכב בסלון עם רגל שבורה, ואת הילדים, ורצנו כולנו לממד. כשנכנסנו, נזכרתי שהשכינה שלי סובלת מחרדות. היא עברה לגור ביישוב לאחרונה, יחד עם 3 בנותיה הקטנות. הבנו אותן אלינו, שיהיו איתנו בממד שלנו. לאחר כמה זמן, הבת הגדולה שלי ביקשה לצאת לשירותים, והיא יצאה מהממד. וכשהיא הסתכלה בחלון, היא חזרה ואמרה, יש מחבלים בחוץ. בהתחלה לא הבנתי, איך מחבלים? בעלי אמר לי לחזור לממד, ושזה נכון. בעלי עמד ליד החלון, וניסה לתפוס קליטה. ניסה לתפוס קליטה סולארית, כי הייתה הפסקת חשמל, ולא הייתה לנו תקשורת, ורצינו לדעת מה קורה בחוץ. אחרי כמה רגעים, אייד בעלי עלה על מדים, הוא איש צבא, ומיד התקשר למפקד שלו ועדיין, והתקן אותו, יש לנו מחבלים בחוץ. הוא הגיב לי בעלי, אתה לא יצא החוצה, אני מכיר אותך, אתה משוגע. בעלי סכם את השיחה באמירה, כבוד לי למות על מדים, במקום למות כמו העכבר בתוך הממד. בעלי ואני התפצלנו, הוא יצא מהדלת האחורית ואני מדלת הכניסה. ואז אני פגשתי את המחבל הראשון, רצתי אליו, תפסתי אותו מהגרון ואמרתי לו בערבית, תסתכל לי בעיניים, אני לא מפחדת ממך, מאיפה נכנסת? מי שלח אותך? הוא הצביע וראה לי בדיוק, וסיפר לי שיש עוד מחבלים בחממה, חברי כיתת הכוננות של המושב, תפסו עוד 4 מחבלים, ואני התחלתי לתשאל אותם. הבטחתי להם כסף, זהב, שעזור להם לברוח, העיקר לחלץ מידע. אחד מהם לא רצה לשתף פעולה, אבל הרוב כן. אפילו סיפר לי על עוד חוליה שנמצאת בתוך היישוב. וככה סייע לכוחות הביטחון שלנו. בשעות הערב ניהלתי שיחה דרך הטלפון של אחד המחבלים עם המפקד שלו, והצלחתי לגלות איפה הם נמצאים ומאיפה הם באים, והמידע הזה עזר מאוד ומנע אסון גדול יותר. הצבא הגיע בשבת בשעה 7 בערב, מעל ל-12 שעות אחרי תחילת האירוע, כשהם היו אצלי, הטלפון של אחד המחבלים התחיל לצלצל. הקצין שהיה לידי ביקש ממני לענות. על המסך הופיע את השם בערבית. זה לא היה שם פרטי, אלא כינוי אל האש. אש זה שם כן של ציפור. לא הצלחתי לפתוח את הטלפון. וכששאלתי את המחבלים למי הוא שייך,
התברר שהוא שלח המחבל שסרב לשתף איתי פעולה קודם יותר. ביקשתי ממנו שיפתח לי את הטלפון, והוא בטח. בצד השני היה קול של גבר שאומר, הלו, הלו, מוחמד, ווידיה. אמרתי, זה לא מוחמד ולא ווידיה, זאת נסרין. הזדהיתי בתור אישה ערבייה, גרה ליד הגדר, בצד הישראלי, וסיפרתי שיש לי דירת מסתור, ושכל החברים שלו אצלי, ואני שומרת עליהם. הוא שאל אותי שוב ושוב מי אני. בכל פעם שאמרתי לו אותם דברים, אני נסרין, אני ערבייה, שאלתי אותו איפה הם נמצאים, הוא נתן לי את המיקום שלו. הוא ביקש לדבר עם אחד המחבלים. שאלתי אותו עם מי מהם. הוא ביקש את מוחמד ווידיה. מוחמד היה בצוע. המחבל שלא שיתף איתי פעולה. העמידו אותו לידי. הבטחתי לו שאציל אותו. והוא השתכנע. הוא אמר למפקד שלו, היא ערבייה, היא משלנו. מסתירה אותנו מהצבא הישראלי. שאלתי אותו כמה הם. הוא אמר לי, מאות בדרך לכאן. המשפט ששבר אותי, אינשאללה, הלילה נכבוש את ישראל. המחבל הבטיח שהוא יפצה אותי, בגלל שאני עוזרת לו ולחברים שלו. אמרתי לו שאין צורך, והשיחה נגמרה. כשהמשכתי לשאול את המחבלים שאלות, אחד מהם הראה לי קבלות שנתנו לו חמאס עבור כל יהודי שהוא ירצח, בין 5-25 דולר לכל יהודי. הזדעזעתי לראות שיש ערך כספי לחיי אדם. לא משנה מי האדם. אחרי כחצי שעה קיבלתי הודעה על שני חברים שלי שנרצחו. היה לי מאוד קשה לקבל את זה. כל הלילה לא ישנתי. ביום ראשון ב-5 בבוקר קיבלתי הודעה שחבר קרוב לי כמו אח נרצח. זה היה נורא. כוחות הצבא הנוספים הגיעו ביום ראשון, 5 בבוקר, ויתרו מחבלים שהסתתרו בתוך הברדס לידינו. ביום שני בבוקר באו מהשבק ולקחו את כל המחבלים. היינו מותשים ולא ידענו מה גודל האסון. ראינו גופות מחבלים, חיילים ואזרחים על הכביש. ראיתי שכינה באוטו, ירויה בראש. התחלתי לקרוא, שמע ישראל, שמע ישראל, ולבכות עד שאיבדתי את הקול שלי. לא הייתי מסוגלת לדבר. חודשיים הייתי בלי קול. רק אחרי יומיים ראיתי את רשימת הנרצחים. 7 באוקטובר הוא תאריך שאי אפשר לשכוח. איבדתי מעל 50 חברים, אנשים יקרים ללבי. איבדתי חברים של החברים של הילדים שלי, ילדים שגדלו אצלי בבית. מאז החיים שלי השתנו. אנחנו מתמודדים עם מציאות מאוד מאוד קשה,
והמלחמה עדיין נמשכת. אני רוצה ואני מקווה שיהיה לנו שקט במדינה, וששאר העולם ימשיך לתמוך במדינה שלי, מדינת ישראל, לתמוך כדי שנוכל להגן על עצמנו ולתת לנו את הכוח להמשיך. מה שהיה בשבעה באוקטובר היה שואה לכל דבר. בשנת 2023 חמאס נכנס לבתים שלנו, רצח, אנס, ערף ראשים ולא רחם על אף אחד. אסור שזה יקרה שוב. אני נסרין, אישה דרוזית, ישראלית, אמא. אני רוצה לגדל את הילדים שלי במדינה שלי, שהם יהיו בטוחים בה ויוכלו לשגשג בה ולהגשים את עצמם. לבן הקטן שלי, עמית ישראל, קראתי על שם גיבור ישראל עמית בן יגאל, זכרו לברכה, חייל גולני, שנפל בלחימה בשנת 2020. אנחנו חלק מאותו העם, וכולנו רוצים לחיות יחד במדינת ישראל, כי זה הבית שלנו. עם ישראל חי. עם ישראל חי.